והנה עומר מתחיל את המסע שלו. אוקיי. איך אני יורד ללמטה? אתה קופץ. לא מטפש שלך. פשוט תשבור את הראש. תתקע את הראש בקיר. בכלל לא מפחיד, אשת. זה לא מהיר. זה לא מהיר. לא, באמת שזה לא מפחיד. למעלה איך פחדת? פחדתי, אבל זה לא מפחיד. עומר, זה איתי יחס. לא, כאילו, ההתחלה מפחידה. כשאתה עומד המדרגה. כן, זה הכי מפחיד. עומר, תהדק את זה עכשיו, כי אני יורד לזה. אני רוצה שתראה, זה בסדר, אני מחזיק אותך. תרד עוד, אני בכוונה רוצה שתרד. תרד לאט לאט בטיפוס, בדיוק, מצוין. מעולה. אתה יכול להחזיק בחבלים שאתה מחובר אליהם. אבל הם לא מודקים. הנה, מהודקים. אם אני אחזיק להם, הם יפלו. לא, לא, אני מחזיק אותך. עומר, בניידר שזה לא מהיר. בסדר? אני מחזיק אותך, בוא. שמת מכה? אני רואה כזה. בברך? כן. התכוונתי שתחזיק בהם ולאט לאט תרד, לא שתקפוץ. אבל הם נפלו. אוקיי, עכשיו אתה תקוע. מה אני? אתה תקוע. מה אני? תקוע. תטפס למעלה, תנסה, אולי שננסה לטפס. איזה בוסי. איי איי איי. איך זה קורה תמיד לי? עומר, יא בוסי. מיכה, אתה לא היית תקוע! תיסע כבר, יא פוסי. זה פוסי. הוא מפחד, אז תקע את עצמו. תעבוד בבקשה. טוב, נו. ביי להיום. טוב, הוא תקוע, לא, בוא נתאר. אני אמשוך אותך, תיזהר, אוקיי? בוא נראה את עומר התקוע נחלט במסע חילוץ מאוד תעשה השעיה, אתה מרתק. סתם אומר לו את הבטריה. איך עושים השעיה? זאת הבעיה. אנחנו ממשיכים בתחתונתנו. מה? האומגה. תראה מה קרה לי. האומגה עצמה היא מה, אתה מעל הקרקע עכשיו? בערך 60 מטר. אולי קצת פחות. 50. עומר, תרחם עם המהירות. אני לא מבין. בוא נסתכל. רגע, קודם כל נראה שאתה זז. אתה זז? חייך אל המצלמה. זה הרבה רעשים, עומר. חייך אל המצלמה. חיוך רחב, עומר, אוקיי. תודיע לפני בבקשה. בסדר. נדב תיזהר. כי החבל פה ירוץ עכשיו. מוכן עומר? כן. כן? והנה עומר יוצא לדרך. הנקודה הקטנה שם.